ידענו שלא יהיה טוב. באותו רגע נכנסו כמה גרמנים אלינו לבית. אחד עמד בפתח הבית, בפתח היציאה. הנותרים התפזרו בתוך החדרים והתחילו לחפש ולגרש את מי שעוד מצאו, את מי שלא הצליח להסתתר. כל מי שהיה עובר דרך הפתח היה מקבל מהלומה עם מקל גומי בראש כדי שהיה נופל. ראיתי את זאת, אז אני רציתי למנוע מעצמי לקבל מכות כאלה, אז קפצתי לבד במהירות, התכופפתי וקפצתי לבד והצלחתי לצאת מבלי לקבל את המהלומה הזאת. כשהתרבבתי בין ההמון היהודים, אז ניסיתי להתעכב בדרך כדי לראות מה יקרה עם המשפחה, אם מצאו אותם או לא. חשבתי, אם אני אהיה בקצה, אני אראה, אם יובילו אותם, אז לפחות אצטרף אליהם. לרוע המזל, ראיתי גם את אמי ואחי הקטן, הדוד, ועוד יהודים, הם בין אלה שמצאו אותם. סיפר לי אחי הקטן שירביצו להם מכות חזקות, והלכנו יחד כבר לכיוון שהוביל אותנו. ובדרך הצטרפו מכל בית, היו מגרשים עוד ועוד ועוד, והצטרף המון. כמה הייתם בסוף? אני מעריך כ-1,000 איש. ובכן, הלכתם 1,000 איש. הלכנו כ-1,000 איש. מצאת את עצמך על יד אמך. כן. בדרך שהלכנו, אמי, מה? ילדים. אמא באמצע, ואתה ואחיך משני הצדדים. אני מצד ימינה, אחי משמאלה, כך הלכנו. מה אמרה אמא? תגידו שמה ישראל, נמות כיהודים. הביאו אותנו לשוק שהיה באמצע הירה, הכריעו אותנו על ברכיים עם הראש למטה. אסור היה להרים ראש. מי שהיה מרים ראש יקבל או כדור בראש או מכות עם מקלות. כמובן שבצדדים ראינו מי שהתרשל בהליכה, נורה במקום. כשהגענו לקיבת בית הקברות, מרחק של כ-100 מטר, הורידו אותנו מהכביש, הושיבו אותנו שוב על הברכיים עם הראש למטה. אסור היה להרים ראש, אסור היה להסתכל על צדדים. שמענו רק יריות מהצדדים. בהיותי קטן, יכולתי קצת להרים ראש מבלי שיראו אותי, ואז ראיתי מולי בור ארוך, בערך כ-25 מטר, אולי 30. התחילו להוביל שורות שורות, קבוצות קבוצות של יהודים לכיוון הבור. היו מפשיטים אותם, כשעולים על הסוללה נשמעו צרורות קיריות והם היו נופלים בתוך הבור.